לפני כשעה המובילים הביאו את הסלון של ריזוטו. יש לו רנגלר אחד שנפתח חשמלית. כל המושבים יכולים להיות או לפי זה נמוך או לפי זה גבוה, ואפשר לכוונן לפי המצב שאתה רוצה להניח את הראש. זהו, התחדשנו. זהו, אין צורך יותר בשום רעית, עשינו את כל הקניות, ועכשיו עברתי לשבת פה בקורסת הארצ'י בנקר שלי, ואני לא אלכלך את הסלון עם האפר של הסיגריות. יאללה, להתחדש. בשורות טובות, חלומות מתגשמים.